الله أكبر الله أكبر الله أكبر. كيف الحرية؟ حرية حرية وبس. فريدم. בכיכר הירוקה, שהפכה לכיכר השוהדה, יראו אנשים משמחה, חוגגים את שחרורה של טריפולי. יותר מאדם אחד הזהיר אותי מלהסתובב בסמטאות העיר העתיקה שצמודה לכיכר. אבל מכיוון ששער העיר היה פתוח, ולמרות היריות, הייתה טריפולי בטוחה למדי. לכן הלכתי לטייל בסמטאות ולחפש את בית הכנסת הגדול של יהודי טריפולי. סלאם. בדרך עצרתי אצל אורג השטיחים שזכר את היהודים וכיוון אותי אל בית הכנסת שלהם. كنيسة اليهود فين؟ كنيسة اليهود بعيدة شوية. بعيدة؟ شو هذا بعيدة؟ 1 كيلو؟ في شوية هيك. نعم على الشمال. في مالطية في كاتدرالية. اوكي نعم. هيك قدام شوية كان. اوكي. وما اليهود في الحارة في الداخل ممكن 2 كيلومتر داخل. 2 كيلومتر؟ ما في زنق كبير. في يهود هنا بالطرابلس وخلاص وكله راحوا من في هنا؟ شوية في مسلمين تو يهود. مسلمين راحوا مسلمين يعني هم اليهود. نعم. اليهود هم الليبيين الأصليين في ليبيا. اوكي. والله بقول لك أنا أكلمك صح. مش كلهم الليبيين الأصليين في ليبيا. نعم. عندك اليهود وعندك جبل نفوذ الجبل هم هذول الليبيين. أما إحنا هذا جينا توه. احنا هذا كله جو توه. هذا مو 400. أما اليهود لهم 3000 4000 سنة هنا في ليبيا. والله اي والله نقول لك اليهود هم الأصليين الليبيين. اوكي. هم الليبيين الأصليين هم اليهود. واليهود هو جبل نفوسة جبل. هذه كنيسية بتاع اليهود. هذه قبل كان في اليهود كله يقروا فيها. هذا اللي يستاكلون كله يهود مغرب يهود تونس يهود مصر كله كان يقروا في ليبيا يعني. هذه كبيرة هذه. شكرا. عفوا. سلام. مع السلامة. People told me there is a synagogue, كنيسة اليهود, very close to. كنيسة يا تعرف اسمع يبي كنيسة تاع اليهود. عرفت الكنيسة تاع اليهود لما تطلع هو طلع حتى من هنا. עימאד תחסרי, שהוביל אותי לבית הכנסת, אמר שגם הוא ממוצא יהודי, ושלאחד מהסבאים שלו קראו ברשלון. أنا برشلونة أشجع برشلونة. هذه مسكر. مسكر؟ يعني يفتحوها؟ היהודים חיו בעיר העתיקה. הם היו הסימן לעתיקות. בית הכנסת המוזנח והאטום הוא שריד להזנחה ולמחיקת העבר שעברה לוב בימי קדאפי. من امتى هذا معفول؟ مقطوع هو في زمان بكر. تالي زمان في هذا سكر. העיתונות הייתה עסוקה בלחפש את עקבותיו של קדאפי ובניו, ואני נסעתי מזרחה, לחומס. שם אמר לי פדצור בן עטיה, יו"ר אור שלום, מרכז לשימור מורשת יהודי לוב שבבת ים, יש בית קברות יהודי. הוא ביקש ממני לנסוע לשם בעיצומם של הקרבות ומלחמת האזרחים כדי לראות מה נותר. كنيسة اليهود فين؟ لا مش كنيسة في مقبرة. فين المقبرة؟ هاتوا يصلك. يعرف؟ ايه يعرف. شكرا. לא הייתה שום נקודת ציון לבית העלמין. וכשעצרנו והלכנו להסתכל, יצאו 2 שכנים חשדנים לבדוק מה אנחנו עושים שם. مرحبا. I'm asking why you came here especially. But what is the problem? The problem we have to know Omar, to keep the country more safe and secure. I agree with you. Unfortunately, we cannot trust anybody, Libyans or foreigners. This is a very sensitive situation. Are you happy with the freedom? Well, everybody happy with the freedom, but sorry that we have to investigate a little bit. No, Yes, for sure. You're Jewish? Yes. That's why you're interested for your history. Yes. Anyway, the place is safe here. Good. And the remain as it is. Unfortunately, it's not well looking, but if you can go to the Muslims as well, you find the same. Yeah. Because of the situation of Gaddafi, everything gets destroyed in the country. But I mean, there's no maintenance, nobody spend the money here. هو هذا يهودي. Any Jews left here? In fact, I do believe old ladies died 2 years ago. They changed to Muslims, you know. And anyway, they're not more. What was her name? The Jewish name will come. No, because I was told about this old lady that she's got relatives in Israel. Yes, I know the story. Yeah.
ياسر قال فيش حد مسلم من اليهود هنا موجودين قلت له زمان عزايز وميتات يعني. But already they are died, you know, long time ago. And, Okay. no one of them remain alive. And there was a synagogue here also? A synagogue, Knesset el-Yahud. Yeah, it's already destroyed long time ago. Long time because ago. of the road they make the extension of the city and they destroyed a lot of things here. Right. Here we are not against anybody. Okay, I I mean understand. the new Libya now. Yeah. But keep everything clear. Sure. The last 40 years they make the people wearing too much against everybody. Okay. When you said I'm Jewish, you are clear. You need the photos for you people, so what? Why not? Go ahead. Thank you very It's much. a history, you cannot delete it. We don't want to delete Yes, history. but we are afraid maybe somebody coming to do something wrong here, Okay. which it is a responsibility. אני התוודעתי פעם ראשונה שאני יהודי בלוב. שעושים לובים כמו שלי, הגיע הזמן. אין יהודים בלוב. גם היהודייה האחרונה שהתאסלמה בנעוריה נפטרה לפני שנתיים. בית הכנסת בטריפולי אטום ומוזנח, ובית הקברות של חומס מתפורר. שרידיה של קהילה שראשיתה לפני כ-2500 שנים נעלמים. בעוד כמה שנים ייתכן שלא יישאר דבר מהאנשים שהלובים בעצמם אומרים שהם הקבוצה העתיקה של הארץ.